חייל שעבר בג'יפ מסר לי את הגלויה הבאה וביקש שאכניס אותה לתיבת הדואר. ירושלים, 6/6/1967. אמא, שלום. כעת אני עובר במעבר מנדלבאום, פניי מועדות לירדן. מקווה שהכל יעבור בשלום. השעה 5:20, מעבר מנדלבאום, שלך באהבה. וגלויה אחרת המצויה כאן בידי. דש חמה ממעבר מנדלבאום ונשיקות מאבא. השעה 17:20, 6/6/1967, ועוד גלויה. יקיריי, לפני כניסתי לירושלים העתיקה, שלום לכם, פריסת שלום ממני דרך צלחה.